חשבתם למה כדאי בכלל לתרגל יוגה או מדיטציה? לי זה נשמע מאוד פשוט. למשל, פעם כשהיינו רוצים לפתוח את הברז, אז היינו עושים את התנועה הזאת. כשהיינו רוצים לחייג, היינו עושים את התנועה הזאת. כשהיינו רוצים לכתוב, היינו עושים את התנועה הזאת. כשנסענו לאחור רוורס, מה שנקרא, היינו עושים את התנועה הזאת. וכשהיינו קובעים ממישהו, לא היה לנו טלפון, אז פשוט ישבנו וחיכינו וחיכינו בשקט. לפעמים שעות. כן, היה לנו משעמם, אבל העולם השתנה ואנחנו השתננו. אנחנו יושבים יותר מול המסך, אנחנו עם המקלדת והעכבר, אנחנו עמוסים יותר, אנחנו טרודים, אנחנו עייפים. בעצם יוגה ומדיטציה, בניגוד לפעילות אירובית או משחק בכדור כלשהו, מחזירים לנו את התנועות שהלכו לאיבוד, איזושהי גמישות פיזית ומחשבתית, כוח וחלוקת עומסים, איזושהי מחשבה בריאה, יציבה ואיזון, גם פנימיים וגם חיצוניים, נשימה מודעת, הכל פשוט הרבה יותר מודע, מבוסד, בריא ונכון לנו. אז אל תוותרו על עצמכם ותחזירו לעצמכם את מה שעבד בגלל החיים, בגלל הזמן. יאללה, בואו תתרגלו יוגה ומדיטציה.